ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10 למשטרת ישראל, סניף פתח תקווה. הגעתי לכאן על מנת לקבל אישור על רישום פלילי או שאין רישום פלילי. אין כמובן רישום כנל, אבל היה רישום של תעבורתי ממש זניח. עשיתי את זה וקיבלתי יחס מקצועי מאוד, והסברתי שאני עושה עכשיו ללא צורך ברשותם ביקורת לקוח סמוי מחוץ לתחנה, וגם נתנו לי את המייל של התחנה על מנת שישלח את הקובץ. למעשה הם לא מקבלים קובץ, הם מקבלים קישור לקליפ שביוטיוב שלי. ואמרתי להם יישר כוח, ועכשיו בעזרת הטפסים שקיבלתי מהם אני אוכל להתגונן בוועדה שמטפלת בהקפאת הרישיון שלי על ידי המכון הרפואי, וישר כוח על פועלם. יום טוב ומקסים, מלא ב"ואהבת לרעך כמוך".